עמיתי היקרים, בוקר טוב. לא להאמין, חלפו 3 חודשים מאז לכתו מאיתנו של דוקטור איתי אשר, זכרונו לברכה, המדען הראשי של משרד החינוך. בלכתו איתי הותיר חלל עצום בקרב שותפיו ואוהביו במשרד החינוך ובאקדמיה. איתי הביא עמו משב רוח רענן ללשכת המדען הראשי. כמי שבא ממדעי המוח, לא מפתיע שהבין שגם בחינוך, כמו במוח, מידע שמגיע מהמספרה האחת חייב לעבור להמספרה השנייה בכדי לאפשר את העיבוד ואת השימוש האפקטיבי בו. בהקבלה, העברת המידע והידע מהאקדמיה למערכת החינוך ובחזרה חיונית על מנת שיעשה בהם שימוש שמקדם את המחקר ואת החינוך כאחד. בחזונו של איתי, האקדמיה ומשרד החינוך פועלות יחד. כל אחת ממלאת את תפקידה. האחת מייצרת ידע אמפירי והשנייה יוצרת מדיניות. ואלו מזינות ומפרות אחת את השנייה, כאשר לשכת המדען הראשי מהווה גשר ביניהן. בתקופתו בלשכת המדען הראשי, איתי חיזק בקרב קובעי המדיניות במשרד את התפיסה לפי הידע ונתונים הם חלק אינטגרלי מתהליכי קבלת החלטות. הוא היה דמות דומיננטית ברבים מהמהלכים שהמשרד ביצע, ביניהם הגדרת דמות הבוגר והמיומנויות הנגזרות ממנה. מה שאפיין יותר מכל את איתי היה הצורך הקיומי לשאול, לערער ולהעלות ספקות. הוא האמין שגם חוקר טוב וגם קובע מדיניות אפקטיבי חוזר ובודק את הדרך שבה הוא צועד ולעיתים אף מתנסה בהליכה בשביל אחר. וכל זאת על מנת לבחון את הנחות היסוד בהן הוא מחזיק. בדיקה וערעור אלו הם שיוצרים בסופו של דבר את פריצות הדרך הגדולות. הוא יצר קבוצת עמיתים לומדים ממחקר, קבוצה שנפגשה מדי כמה שבועות ונפגשה ודנה בממצאי מחקר וברלוונטיות שלהם למדיניות חינוכית, וכן קבוצת וואטסאפ שבה התקיימו דיונים סוערים. הוא שינה את הקשר עם האקדמיה והפך את לשכת המדען הראשי לרלוונטית ונגישה לחוקרים תוך יצירת שיתופי פעולה אינספור בין מקבלי ההחלטות במשרד לבין החוקרים. מי שהכיר את איתי ידע שנדרש ממנו מאמץ גדול לסגל לעצמו מיומנויות שנדרשות על מנת להתנהל בעולם המורכב של התפר שבין המחקר למדיניות. אך החזון שלו דחף אותו מחוץ לאזורי הנוחות שלו, למעשים של מנהיגות שאפשרו לו לממש את הייעוד שלו. עשייתו, השפעתו והשינוי שיצר נותרו איתנו וימשיכו ללוות אותי ואותנו גם הלאה. צמוד לכניסתו של איתי לתפקיד במשרד החינוך, זכיתי שבחר בי כשותפתו למימוש החזון. עתה, משלקחתי על עצמי להמשיך את דרכו של איתי, אפעל יחד איתכם לקידום החזון המשותף שלנו, ליצירת חיבורים הדוקים בין מחקר איכותי ועדכני לבין העשייה החינוכית. וכמו שלמדתי מאיתי, ואני מזמינה גם אתכם לעשות זאת, אעז לשאול את השאלות הקשות ולשים סימני שאלה על המוכר ועל הידוע. זאת הזדמנות להודות, שאומנם הוא לא איתנו, אבל למנכ״ל מר שמואל אבואב, שממשיך להדגיש את החשיבות של ידע ונתונים כתשתית לקבלת החלטות ולתמוך ללא סייג בעשיית לשכת המדען הראשי. מודה לכם, שותפיי, שאני רואה רבים מכם כאן, בתוך המשרד ומחוצה לו, על האמון ועל החתירה המשותפת ליצירת שינוי, וקוראת לכם להמשיך ולראות בלשכת המדען הראשי כתובת להובלת שינוי. תודה לתמי ולצוות היוזמה למחקר יישומי בחינוך על עבודתם המאומצת וההזדמנות שהכנס מאפשר לחשיפה של התהליכים המשותפים לקהל רחב יותר. מאחלת לכולנו יום למידה פורה.